וידום אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. תניא, פרק ל"ח, שיעור שני. הגענו לעמוד 100, בערך באמצע העמוד, מספר שורות מעל התאריך. קודם ראינו שההלכה הפסוקה הערוכה בתלמוד, שאמרנו שהרהור לאו כדיבור דמי. למה? כי הרהור שייך לבחינת מחשבה. וחייבים דיבור על מנת להוריד את זה כאן דייקה בסוף כל דרגין. ולכן, אם קרא קריאת שמע במחשבתו בלבד, בכל כוח כוונתו, לא יצא ידי חובתו, והוא צריך לחזור ולקרוא פסוק ראשון מחדש. וכן בברכת המזון, וכן בשאר הברכות דרבנן ובתפילה. אם כן, מחשבה לבד לא מועילה. מאידך, אם הוא מוציא את זה בשפתיו, בדיעבד יצא, חוץ מפסוק ראשון של קריאת שמע. נכון? על זה היה כל העניין. זאת אומרת מחשבה לבד לא מועילה, ומאידך דיבור בדיעבד כן מועיל, ברוב המצוות. עכשיו, אם נחשוב שרק המעשה הוא העיקר, אז זה כמו גוף בלא נשמה. זאת אומרת שחייבים גם כן פנימיות, כן? פנימיות שנקרא מחשבה. בסדר? וכאן דיברנו על העניין של הסתר וגילוי, ומצד שני בצמצום והתפשטות. ראינו צד השווה והשונה בין גופים וכו'. כאן, בהמשך הפרק, אנחנו נראה שיש הרי בגופים, גופים זה חיצוניות, כן? כלים, מה שנקרא בלשון הקבלה. בגופים עצמם הם נחלקים לשניים, יש לנו מצוות מעשיות ומצוות התלויות בדיבור, שדיבור זה גם נקרא מעשה בערך הכוונה המלובשת שם, כן? זאת אומרת, יש לנו שני מדרגות בדיבור, ויש לנו גם כן שתי מדרגות בכוונת המצוות. דהיינו, בכוונת המצוות לדבקה בו יתברך, יש גם כן שני מדרגות. אחד, זה האדם עצמו שעוצמת כוונתו נובעת ממחשבה, שהוא מתבונן בגדלות השם, כן? ומוליד בבינתו יראה הילאה במוחו ואהבת השם וכו' וכו', בחלל הימני שבליבו, להיות נפשו צמאה להשם לדבקה בו על ידי קיום תורה ומצוות. ככה הוא מבאר בדף נ"א. זאת אומרת, בכוונת המצוות לדבקה בו, יש פה שני מדרגות. אחד זה עוצמת המכוון, שזה שייך לבינה, זה כמו נשמה עכשיו בתוך הגוף, והשני זה האדם שאין ביכולתו להתבונן בגדלות השם ולהוליד במוחו ובליבו יראה או אהבת השם. מי שדעתו מה שנקרא, יש אנשים שדעתם קצרה, לידע ולהתבונן בגדלות אינסוף ברוך הוא, להוליד אהבה וכו'. הוא לא יכול להוליד מבינתו התגלות של אהבה ויראה, לא במוחו ולא פחד בליבו. אם כן, יש פה שני מדרגות. בחיצוניות הגמור שנקרא גופים, יש מצוות מעשיות ומצוות התלויות בדיבור. ובכוונת המצוות, שזה הנשמה בתוך הגוף, יש שני מדרגות. המתבונן ואיש הרגש נקרא לזה. המתבונן זה במוחין, ומצד האהבה המסותרת בליבו של כל אדם זה שייך לרגש. אז אם כן, יש לנו גר וווק. בלשון הקבלה זה נקרא גר וווק. מוחין ומידות. כן? שכל ומידות. גם בעניין של כוונת המצוות וגם בגופים עצמם. יש לנו מצוות מעשיות ומצוות התלויות בדיבור. שמצוות מעשיות זה כמו הגוף של הגוף, דהיינו 7 תחתונות, ומצוות התלויות בדיבור זה גר באותו מקום, ג' ראשונות באותו מקום, דהיינו חב"ד. אז מצוות התלויות בדיבור הן פנימיות יותר, מצוות מעשיות הן חיצוניות יותר. אותו דבר בכוונת המצוות, סליחה שאני חוזר על זה כמה פעמים, אבל ככה זה יהיה מובן. כוונת המצוות לדבקה בו, המתבונן זה בא מתוך המוחין, ובלאו הכי מוליד אהבה בליבו, זה שייך לג' ראשונות, ומאידך האדם שאין ביכולתו, דעתו קצרה, לידע ולהתבונן בגדלות האינסוף, אז זה נקרא חיצוניות של אותו עניין. כן? שכל ומידות, או שכל, וזה נקרא מידות. בסדר.
מאידך, גם זה וגם זה יכולים להגיע לדבקות, גם איש הרגש, שאין שמה שאמרנו שדעתו קצרה, לידע ולהתבונן בגדלות האינסוף, גם הוא יכול למסור נפשו על קידוש השם ולדבקה בו יתברך לגמרי. אלא מה? שזה כמו בערכים גוף בלא נשמה. כן? זאת אומרת, זה די דומה מה שהוא קרא לזה לבעל חי. כי זה רק הלב, גם השכל שלו זה שייך ללב. כן? שגם במעשה הרי יש שכל, אבל זה שכל מעשי, וגם ברגש יש שכל, שהוא שכל רגשי מה שנקרא. בעולם הקבלה זה נקרא חגת. כן? מוחין דקטנות, או במילים אחרות מוחין דקטנות. טוב, אז זה בעצם מה שאנחנו עומדים בעזרת השם ללמוד היום. כן. עוד נראה שמצד הרצון העליון אין חלוקה. הרצון העליון הוא רצון במצוות עצמם. וכאן אין שוני מצד הרצון בין חיצוניות לפנימיות. כי מבחינת נקודת העצם אין שינוי. הוא לא נתפס בתחתון והתחתון לא תופס בו. זאת אומרת, אפילו שיש פירוט אחר כך, העצם איננה משתנה. נקודת העצם נשארת עצמית, פשוטה, אינסופית. כן? ולכן מצד הרצון, הכל בשווה. אבל מצד ההשתלשלות, שזה נקרא צמצום והתפשטות, בהחלט יש שינוי. שהאדם שלומד תורה, ואדם שמכוון, וכו', לעומת האדם שהוא רק מקיים את המצווה בלי כוונה. אז בהחלט יש שינויים כריבוי ומיעוט המסכים. טוב. אז אם כן, אם מצד הרצון, מצד העצם אין התחלקות, ובביטוי יש, כמו למשל נשמת האדם המלובשת בגוף, אז היא מלובשת בגוף בשווה. דהיינו, בצד מה כל הפרטים בתוך המכלול הזה, כל הפרטים היוצרים מכלול, הם נמצאים בשורשם בשווה. זאת אומרת שהנשמה מתפשטת בכל הגוף. אמנם עיקרה הוא במוח, זה עוד עניין. אז ככה אין חלוקה ברצון העליון. כן, אחר כך נראה את דברי הרש"ב, לפחות משפט אחד בתוך זה, בהמשך. טוב, מכאן יוצא שמצד העצם אין חלוקה, אבל מצד הביטוי בהחלט יש חלוקה, נכון? כמו שיש כוח הרצון, שהרצון הוא הטיית הנפש, ואז כל הכוחות האחרים מחוכמה ולמטה בטלים ומיד נפעלים על ידו, בטלים לגמרי, כן? אז הרצון, אפילו שהוא כוח, בבחינתו הוא מציאות עצמית. בביטויו, זה לא שהעצם מתבטא, כי העצם הוא שלל מהתפשטות. אבל אנחנו נראה שזה עובר תהליכים. האמת שכבר למדנו את זה, איך זה עובר תהליכים, ואז פתאום מכוח הרצון עצמו, מתבטא עכשיו רצון לדבר מסוים. ברגע שמתבטא רצון לדבר אחד, או רצון לדבר שני, אז כאן מצד הביטוי יש שוני בין אחד לשני. אדם רוצה ללכת לכותל, אדם רוצה שיהיה בית מקדש, יש שוני בין הרצונות האלה, וכו' וכו'. זאת אומרת, מצד השורש, מצד עצם הרצון, אין שינוי, אבל מצד הביטוי בהחלט יש שינוי, ואם יש שינוי, אז מעלת הפנימיות היא לאין ארוך מאשר מעלת החיצוניות. ולמרות זאת חייבים גם את החיצוניות, גם את הגופים. כן? בסוד נעוץ תחילתן בסופן. זאת אומרת, בגילוי אור אין סוף, ודאי שמתגלה אור אין סוף בעצם הנשמה, על ידי עוצמת כוונתו וביטולו ולדבקה בו ברצונו יתברך, ודאי שעצם הכוונה הזאת מתגלה שם עצמות, עצם האינסוף כפי שהיא למעלה כך למטה. לאין ארוך יותר גבוה מאשר בקיום רגשי של עשיית המצווה, או בבחינת מצווה מעשית חיצונית בלא כוונה. ששם זה כבר יותר על ידי ריבוי מסכים. של עילה ועלול, סיבה ומסובב. בסדר, אז בואו נראה. סליחה על ההקדמה של 10 דקות, אז כן. אנחנו בשיעור שני בפרק למ"ח, תניא פרק למ"ח, שיעור שני, הגענו לעמוד 100. ברשותכם, בואו ונזכיר עוד משהו אחד קטן מהשיעור הקודם.
וחילקנו, כן, דומם צומח חי ומדבר, כנגד י' ק' ו' ק', ומה זה בעבודה? בעבודה זה ככה. עשיית המצווה בפועל ממש, שבן אדם מניח תפילין עם אור בהמה וכו'. עושה ציווי השם ורצון השם, שזה רצון הפנימי. פנימיות הרצון העליון בהמצוות, זו הגדרה יותר נכונה, ככה הגדיר את זה בעל התניא. אז יוצא שבאות ה' שאדם מקיים את המצווה, כן, מתפלל. אמרו לו להתפלל, מתפלל, לא מכוון. מה קורה עכשיו? תוקן אות ה' אחרונה של הוויה. אלא הכוונה פה שאות ה' אחרונה דהוויה היא המהירה עכשיו בתפילה שלו. הוא עכשיו הפך להיות מרכבה לאות ה' אחרונה. ואם יש לו התפעלות הלב מצד המידות בהרגש עצמי, אמנם באלוקות, הוא מתפעל, הוא אומר ברוך הוא באורות עכשיו. כן? הוא אומר אתה, הוא מתפעל התפעלות עצומה, התפעלות הלב, יש פה ישות אמנם, אבל יש פה התפעלות הלב. כן? אז מאיר אות ו' בהתפעלות הזאת, כנגד מדרגת צומח. כן? אות ה' אחרונה כנגד מדרגת עשייה ודומם, אות ו' יצירה וצומח. ואם הוא מכוון, מה זה מכוון? או פשטי המילים, או שמכוון על פי החסידות, או שמכוון על פי שיטת המוסר, או שמכוון על פי שיטת הרשש, לפי הקבלה, לפי הארי הקדוש וכו', הוא מתקן אות ה' ראשונה שנקראת בינה. הכוונה היא בבינה. זאת אומרת שהבינה עכשיו, אות ה' ראשונה של הוויה, מהירה פה בעולם, דהיינו בתפילה שלו. על ידי מה? על ידי הכוונה. ולכן ו' ק' אם זה רק עשייה והתפעלות מצד המידות, זה כגוף בלי נשמה באיזשהו מקום. כן? כי מה מבדיל את האדם מהבעל חי? הבעל חי כולו רגש. מה מניע אותו? הלב שלו. הוא מסור בתוך ליבו, בתוך להבת ליבו. המדבר, מה מעלתו? הנשמה האלוקית המפעמת בו, השכל. נכון? אז זה גופים, ומאידך, ברגע שבן אדם מכוון, הוא כבר עולה למדרגת נשמה. כי זה בינה, אות ה' ראשונה. כן? ולכן חייבים לכוון. אתם מבינים מה קורה? עכשיו מצינו שהכוונות הכי פשוטות זה הרשש. כן, זה הכי פשוט, כי אז אתה לא יוצא לסידורים באמצע התפילה, אתה אומר ברוך, אתה חייב לכוון עכשיו, אתה אומר אתה אומר, כן, אתם מבינים. כן. עכשיו, סליחה רגע, החוכמה זה ביטול. מה זה ביטול? החוכמה זה ביטול, זה ראייה. זאת אומרת, ברגע שאני מכוון, ונקודת המוצא שלי, כן, זה אני יודע שאני רוצה לדבקה בו, כן, זאת אומרת, הפועל יוצא עכשיו, כן? וזה מה שאמרנו, שקרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר קראו באמת, מעומקא דליבא. עכשיו, זאת אומרת, נקודת המוצא שלנו, זה העניין שאנחנו יודעים שזה רצונו, זאת אומרת, כל התפילות מכוונים אליו יתברך. זה החוכמה. זאת אומרת, אתה לוקח עכשיו את המעשה עצמו, עם התפעלות הלב, שזה ישות, עם הכוונה שזה בבינה, ותוקע את שלושת הבחינות האלה דרך החוכמה בביטול מוחלט, ביטול בעצם, בו יתברך. זה החוכמה. לא כל דבר מבטל את הראשון כביכול? לא, להפך, כל אחד מחזק את הראשון. כן? אז יש התפעלות בזמן שגם יש כוונה? כן, כי זה... יש ביטול בזמן שיש התפעלות? בטח, יש, נכון, גילוי באותו זמן שהוא בעשייה, במעשה, יורד אור בעולם העשייה, שהוא עכשיו מתפעל בעולם היצירה, שהוא מכוון בעולם הבריאה, כן, בידי אצילות, ושהוא מבטל עצמו, שזה נקודת החוכמה, אליו יתברך, אז מתעצם בו אור האינסוף, מתעצם בו עצם האינסוף בתוך עצם החוכמה שבו, כי זה עצם וזה עצם. ועכשיו ראותא דליבא, שזה קוץ היוד, כן? שזה קוץ היוד, כי יוד זה חוכמה, זה ביטול, כן? קוץ היוד שזה ראותא, קוץ היוד שזה בכתר, אריך, זה ראותא דליבא. מה זה ההבדל? אז זהו, אז מה ההבדל, בדיוק, מחילה רגע, רק שנייה אחת, אז מה ההבדל בין ראותא דליבא לאות ו'?
הרי זה התפעלות הלב, נכון? זה התפעלות, וזה גם. באות ו', שזה הרגש עצמי, אתה יוזם פה. אני המרגיש, ומרגיש המפעמת בי. כן? ברעותא דליבא אתה נפעל. כן? אתה נפעל. זאת אומרת שזה בא לבד. שזה, בדיוק. זה כמו הווירטואוז, הנגן בפסנתר, שהבחינה הוא נדבק בהיכל המוזיקה, והכל עכשיו יורד דרך האצבעות של הידיים שלו, בלי מחשבה בכלל. כן? אתה הופך להיות נפעל. ואז זה נקרא רעותא דליבא. אתם מבינים? אלא רעותא דליבא אתה מתנגן, אתה לא מנגן. אתה מבין? צריך לקרות כל הזמן, כי האדם צריך לפתח את כל 4 בחינות. גם את הביטול. כן? זה האמצע מה שאמרנו. טוב. מה שאני שואל, כשאדם כשהוא מגיע למצב של רעותא דליבא, איך יכול להיות שזה גם במצב של ו'? אז בסדר, אז נסביר את זה קצת יותר בעומק בעקבות השאלה של גל. אז העניין הוא כזה, שלאות ה' יש י' כ' ו' כ', ולאות ו' יש י' כ' ו' כ', ולאות ו', אתם מבינים? לכל אחד יש י' כ' ו' כ'. כמו שעץ חיים אומר, טנטה, ולכל אחד מהם שטעמים נקודות, תגין ואותיות, טנטה יש של הטעמים, טעמים, כן? טנטה דנקודות, וכו'. אז יש עוד, לכל בחינה או בחינה, יש מה שנקרא מהאינסוף עד העשייה, יש לו מקוץ היוד, יוד, ק' ועוד ו' ועוד ה' אחרונה. אז עכשיו שאתה עושה מעשה, אתה מתקן כרגע את הקומה הראשונה של כל 4 בחינות. של עשייה, של רגש הלב, של הכוונה, של הביטול, ואפילו של רעותא דליבא. אתה מבין? בעולם המעשה. ואחר כך ברגש אתה מתקן את כולם בקומה שנייה. ובכוונה בקומה שלישית, ובביטול קומה רביעית, וברעותא דליבא כולם, כן? זה האחד מוסיף בשני. כן. טוב. יוצא איפה? מצד אחד אנחנו יודעים שהמעשה הוא החשוב, כי זה התהווה הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה בתחתונים, שיתגלה כאן אור אין סוף. ולכן אפילו בחינות מסוימות שצריכים כוונה, אם רק דיבר בהם בדיעבד יצא. חוץ מקריאת שמע, כפי שאמרנו, כפי שלמדנו בפרק הקודם, וכו', פסוק ראשון. כן? כי העיקר זה המעשה. אבל מצד שני זה גוף בלי נשמה. כן? הוא לא רק במדרגת דומם וצומח, הוא גם בחי ומדבר. נכון? שזה גוף בלי נשמה. ולכן חשובה גם הכוונה. עכשיו, מצד הבחינה, מצד העליון, אין בו שינוי. כל השינויים הוא, מה זה התהווה הקדוש ברוך הוא? שיהיה לו דירה בתחתונים. וכי למעלה יש עליונים ותחתונים. הכל בשבילו באחד המחתא, אין חילוק. הוא מקומו של העולם והעולם מקומו. בדיוק. אתם מבינים? אלא מאיפה בא החילוק הזה? מצידנו, מצד הנבראים, מצד הגבול. נכון? אז מבחינתו ההסתר בכולם הוא בשווה, ומבחינתנו יש פה צמצום והתפשטות. שבעולם העשייה אור מצומצם, ובעולם היצירה יש את כוח הצומח, ובעולם הבריאה את כוח החי, שזה כבר נפש, ובעולם האצילות כבר יש את כוח המדבר, כן? עכשיו, אם כן, צמצום והתפשטות זה בערכנו אנו. ולכן, ודאי שהם בערכנו גילוי אור אין סוף. על ידי עשייה, היא על ידי ריבוי מסכים וריחוק, חלונות, נקבים ומסכים על מסכים, ומעט מאוד אור מתגלה פה על ידי המעשה, ומאידך, שאתה מכוון, אז מתגלה פה בחינה עצומה יותר בגילוי אור אין סוף. יש פה גילוי פנים יותר גדול. ואם אתה בביטול, כן, פחות מסכים. ואם אתה בביטול, אז מתגלה גילוי העצם כפי שהוא. ככל שיש לך יותר עצם שלך, יש לך יותר מסכים. ככל, לא, זה מחילה, לא. שאנחנו מדברים על נקודת העצם שבך, זה לא הרגש עצמי, זה ביטול. רק חוכמה היא מציאות עצמית, כל השאר היא ביטויית. אתם מבינים שאתה, כפי שכבודו אומר, אז ודאי שאתה אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. אז ודאי שלא מתגלה פה אור גדול על ידי ישות עצמית. אתה חייב להיות בביטול. שאתה בביטול, מתגלה בך נקודת העצם שבך, כן? עצם החוכמה, ושם מתעצם עצם האינסוף. טוב, וכן במצוות. אז עכשיו אנחנו בעמוד 100.
וכן במצוות התלויות בדיבור וביטוי שפתיים, בלי כוונה, שהוא, דהיינו הדיבור, נחשב כמעשה ממש כנ"ל, לגבי ההערה והמשכת אור אינסוף ברוך הוא המהירה, ומלובשת בכוונת המצוות מעשיות. שהאדם מתכוון בעשייתם, כדי לדבקה בו יתברך, על ידי קיום רצונו, שהוא ורצונו אחד. כן? אז זאת אומרת, גם מצוות התלויות בדיבור, והקימת שפתיים אמרנו הוויה מעשה, זה נחשב מעשה, ואם אין בו כוונה, זה גם לא טוב. אתם מבינים? כי לא דומה הכוונה פה בגילוי אור אינסוף כאן למטה. בהמשכת אור אינסוף המהירה ומלובשת בכוונת המצוות מעשיות, שאדם מתכוון בעשייתם כדי לדבקה בו יתברך על ידי קיום רצונו, שהוא ורצונו אחד. זה הפועל יוצא. מה זאת אומרת? תשימו לב. שהאדם מתכוון בעשייתן כדי לדבקה בו יתברך על ידי קיום רצונו, שהוא ורצונו אחד. זה חוכמה שהוא מתכוון בעשייתם לדבקה בו. זה פועל יוצא, כן? אני עכשיו מכוון לדבקה בו. איך אני אדבוק בו? אם אני, אז הוא לא שם. חייב להגיע לנקודה מבינה, הרצון, עכשיו הרעיון הזה, לדבקה בו, מחשבה הפנימית נקרא לזה, לדבקה בו, ואחר כך, עכשיו אתה מכוון לדבקה בו, זאת אומרת, כן? אתה עכשיו, איך תדבוק בו? על ידי ביטול, על ידי חוכמה. ואז חוכמה מאין תימצא, עלית למדרגת כתר. הרצון לדבוק בו זה המצווה כביכול? זה עשיית המצווה? עשיית המצווה יכולה להיות גם כן, שבן אדם נגיד נותן צדקה בשביל להתגאות. אז זה לא לדבקה בו. מה הפועל יוצא? מה החשיבה? פה אתה אדם. מה החשיבה המניעה אותך בעשיית המצווה? כן? אז אם אתה מכוון כדי לדבקה בו יתברך על ידי קיום רצונו, אז יוצא שאתה עולה מבינה דרך חוכמה בביטול מוחלט. כן? הגעת לרצון, לפנימיות הרצון, בהמצוות, ועל ידי, והיות והוא ורצונו אחד, אז נדבקת בו יתברך. אז זה כמו אדם שקורא בתורה, אז הוא קורא בשמו של הקדוש ברוך הוא. שהתורה זה שמותיו. כן? כי אם אתה מכנה דבר מסוים, רצון או חוכמה או מוכשר או כל דבר אחר או נבון, אז תיארת רק ספירה אחת בתוך ההנהגה. אבל כשאתה קורא למלך בשמו, אז יוצא עכשיו שעל ידי זה שאתה קורא, שאתה אומר אברהם, אז כולו מתגלה. לא רק החוכמה שלו, לא רק הבינה שלו. כן? כולו מתגלה. אז על ידי הקריאה בתורה, כן? קראת בשמותיו כמו בן שקורא לאביו. אז זה דיבור. וכן בכוונת התפילה וקריאת שמע וברכותיה ושאר ברכות, שבכוונתו בהם מדבק מחשבתו ושכלו בו יתברך. ולא שדבקו, עכשיו אם כן, מה ראינו פה? שחשוב גם המעשה וגם הכוונה. כן? מצד אחד יש מעליות על המעשה, מצד שני יש מעליות על הכוונה בתוך העניין. כי כוונה לבד זה גוף בלא נשמה. כן? לכן אנחנו חייבים ללמוד כל חלקי הפרדס. אי אפשר ללמוד רק קבלה, חייבים גם פשט, אתם מבינים. כן? ואי אפשר רק פשט, זה גוף בלי נשמה, ככה אומר העץ חיים, צריך גם קבלה. כן? זה גילוי רצון השם בכל המקומות. ועכשיו הוא אומר, אם כן, מה ראינו כאן? שלכאורה, לאיפה אנחנו מצדדים כרגע? שהכוונה בעשיית המצווה היא יותר חשובה. אם יש לך מעשה ובלי כוונה, ואם יש לך מעשה עם כוונה, ודאי שהנופח הגדול ביותר זה המשכת אור אינסוף על ידי הכוונה. אז אם כן, אדם יכול לטעות שהוא נדבק בו יתברך על ידי הכוונה יותר מאשר במעשה. ובערכו לא שייך עכשיו מעשה או כוונה. אתם מבינים? אין שינוי בין מעשה לכוונה, לגבי הדבקות. ולא שדבקות המחשבה ושכל האדם בו יתברך היא מצד עצמה. דיינו, מה זה מצד עצמה? הפרדת אותה מהמעשה.
כן? ולא שדבקות המחשבה ושכל האדם בו יתברך היא מצד עצמה למעלה מדבקות וקיום המצוות מעשיות בפועל ממש, כן? כמו שנבהר לקמן, אלא מפני שזהו גם כן רצונו יתברך לדובקה, דהיינו לדובקה בו. כן? נחזור? נכון? זאת אומרת, מתי שאתה חושב במצוות וכוונתך לדובקה בו, אז מתגלה אור אינסוף למטה, בתוקף גדול יותר, ובלי מסכים לכאורה, מאשר רק בעשייה לבד. אז לכאורה אנחנו רואים שגוף עם נשמה זה משובח יותר מאשר גוף לבד או נשמה לבד. אבל מצד הדבקות, זה מצד העליון, זה אותו דבר. שם אין חלוקה הרי. אין מעליותה למחשבה לבד, אז זה מה שהוא אומר פה. ולא שהדבקות המחשבה ושכל האדם בו יתברך היא מצד עצמה למעלה מדבקות קיום המצוות מעשיות בפועל ממש. למרות שזה פנימיות, הכוונה, והעשייה בפועל ממש היא חיצוניות, מצד הדבקות שניהם שווים. כן? שניהם שווים. כמו שנבהר לקמן. אלא מפני שזהו גם כן רצונו יתברך לדובקה, זה גם רצונו. המחשבה לבד זה גם רצונו. נכון? רצון המלך בפנימיות המצוות, גם רצון המלך שתקיים את זה על ידי כוונה. כן? השם רוצה להידבק בנו. או. בשכל? איך? אין מעלה, אבל חייב את שניהם ביחד. חייב את שניהם, כן. כוונה בלי דיבור לא עוזר. מצד העליון, הדבקות על ידי עשיית המצוות, הוא נדבק בקדוש ברוך הוא. וגם על ידי הכוונה הוא נדבק בקדוש ברוך הוא. אז אין פה שינוי. מצד העליון אין שינוי, השינוי הוא מצידנו. רק מצד צמצום והתפשטות יש פה שינוי. בגלל זה החג של מתן תורה נקרא מתן ולא קבלת תורה. למה? כי קבלת תורה זה בערך האדם המקבל, לפי ערכו של המקבל. התכוננת לקבל דלי או לקבל בקבוק או לקבל כוס או אמבטיה או פייפליין, כן? מוביל ארצי. לפי ערך ההכנה של המקבל, כך הוא יכול בעצם לשנתת. ומצד השם הוא מתכוון לתת לכל אחד ואחד כמו שנתן למשה רבנו. זה מתן תורה. הנתינה מצידו היא שווה לכולם. הקבלה היא לפי ערך מקבל. היא מצומצמת, כי אתה רוצה רק את זה לקבל. אתה רוצה רק הכל בשמחת תורה, לא יותר מזה. כן. זאת אומרת, מה שהרב כהן אומר כאן, שלום כהן אומר, העניין הוא שמצד הרצון העליון אין חלוקה. כמו, כן. מה זה רצון הרי? רצון אמרנו זה הטיית הנפש. מתי שהוא פועל, הוא פועל בכולם בשווה. כולם בטלים אליו באחד המחתה, כל 10 ספירות. כי הוא בחינת מקיף מה שנקרא. אז מה יוצא? שמצד הרצון העליון אין חלוקה. לא מחשבה, לא דיבור ולא מעשה. הכל בטל כלפי הרצון. ולכן מצד הרצון, כמו הנשמה מלובשת בגוף, נכון שהיא קרה במוח, אבל ההרגש ברגל, וההרגש באצבע, וההרגש באוזן היא אותו דבר. אתם מבינים? אז מצד הרצון זה הכל שווה. הכל בשווה. שזהו גם כן, אני ממשיך ברשותכם, שזהו גם כן רצונו יתברך לדובקה, דהיינו לדובקה בו, מה שנקרא, בשכל ובמחשבה וכוונת המצוות מעשיות ובכוונת קריאת שמע ותפילה ושאר ברכות. זה רצונו. והארת רצון העליון הזה, המאיר ומלובש בכוונה זו, היא גדולה לאין קץ, למעלה מהארת רצון העליון המאירה ומלובשת בקיום המצוות עצמן, במעשה ובדיבור בלי כוונה. כגודל מעלת אור הנשמה על הגוף, שהוא כלי ומלבוש הנשמה. זאת אומרת, מצד העליון, מצד הרצון, כולם פועלים בשווה. אבל מצד האדם, יש פה חיצוניות ויש פה פנימיות. אז ודאי שבקיום המצווה בפועל, מתגלה הרצון העליון. אבל בכוונה, מתגלה כביכול פנימיות הרצון. מה זה פנימיות או חיצוניות הרצון? הכוונה פה, הרצון הוא כוח. וכל כוח אין בו חלוקה. כמו שאתה אומר, ספירת הבינה. כשאתה אומר ספירת בינה, מה זה אומר? זה אומר שהפועל יוצא מזה, הוא עד אין קץ אפשרויות של התבוננות והשגות.
שאתה לוקח את זה מאותו כוח. נתנו משל ידוע על השקע כאן בקיר, שאתה יכול לחבר לו מאוורר, אתה יכול לחבר לו חימום, אתה יכול לחבר מוזיקה, אתה יכול לחבר לו כל מה שנושא חשמל שמתאים לו, שיוצא מאותו כוח. כשאתה אומר שהרצון העליון, מצד הרצון העליון הוא מאיר בכולם בשווה, זאת אומרת, גם על ידי קיום המצוות וגם על ידי הכוונה, בכל מצב אתה נדבק בו, יתברך, זה מצד העליון, שהרצון עכשיו הוא כמו כוח, שהוא מתבטא בכולם בשווה. זה כל ישראל אחים, ערבים זה לזה אולי. במהות הזאת הם דומים אחד לשני. כן. מצד השווה, אורל אומר, כן. השתוות הדבר. אבל מצד האדם עצמו, כמו שאצלו יש נשמה ויש גוף, כאן מאיר אור גדול, בלי מסכים, וכאן מאיר אור עם מסכים, כגוף ונשמה. אז מצידנו אנו, יש חיצוניות ויש פנימיות. אז כביכול, בגלל הביטוי, אני יכול לטעון שיצא מהכוח שנקרא רצון, עכשיו, בביטוי שלו, כביכול יש פנימיות הרצון וחיצוניות הרצון. אתם מבינים? זאת אומרת, אם אדם מגיע למצב שהוא מקיים את המצוות עם כוונה וביטול וכו', לדווקא בו יתברך, אז הוא עכשיו נדבק ברצון העליון, בעצם הרצון העליון. ברצון שבו מתעצם הרצון העליון. ואין בזה חלוקות. זאת אומרת, מעל הפנימיות וחיצוניות. כן, מעל הכל. אבל כאן למטה לא לשכוח. יש שינוי גדול בין עשייה בלי כוונה לעשייה עם כוונה. שזה כמו גוף לבד, וזה כמו גוף עם נשמה. אז זאת אומרת, מה יצא כאן? בהתחלת הפרק נתנו מה שנקרא את הזרקורים, את האור על המעשה, שהוא יותר חשוב מהכוונה. אחרי זה ראינו, אף על פי כן אמרנו שתפילה בלי כוונה היא כגוף בלא נשמה, וראינו את החשיבות העליונה בקיום המצוות עם כוונות. ואחרי זה אנחנו רואים שמצד העליון, מצד הרצון המלובש שם, אין שינוי. אבל בכל אופן הוא מחזיר אותנו אלינו, כאן למטה, בביטוי ועוד איך יש שינוי. אחד שחורש בשדה ומקיים מצוות הארץ, וזו מצווה חשובה של עשייה, ואחד מניח תפילין, שזה חשוב מאוד, ואחד לומד תורה, יש ביניהם הבדל. כי בתורה זה פנימיות, וכל מצווה מעשית היא חיצוניות. ככה כתוב בעץ חיים. גם הוא עכשיו יגיד את זה. אתם מבינים? זאת אומרת, יש בביטוי שינוי. יש ביטוי, כן? זה שונה אם אדם אוכל או האדם מתפלל. אתם מבינים? למרות שזה חשוב וזה חשוב, בשתיהם הוא קיים מצווה. זה שייך לגוף וזה שייך לנפש. כאן מתגלה אור אין סוף כפי שהוא, וכאן מתגלה אור אין סוף על ידי מסכים. כן? אז זה מה שהוא אומר פה בדף נ"א, כן? טוב. כמו גוף המצווה, שורה שלישית. כמו גוף המצווה עצמה, שהוא כלי ומלבוש לכוונתה. נכון? שאתה עושה מצווה, זה הכלי. עשית בפועל. הנחת תפילין. עכשיו, למה הנחת תפילין? כי אתה רוצה לקיים רצון העליון. אז המחשבה שלך, הרצון שלך להידבק ברצון העליון, כי הוא ציווה, זה הופך להיות פנימיות למעשה. איך? כן. נחזור על זה ברשותכם, נחזור על זה. ואף שבשתיהם במצווה ובכוונתה מלובש רצון אחד פשוט בתכלית הפשיטות. כן? זה הרצון טרום התחלקות, טרום ביטוי. זו שאלה בכלל, אם מותר להגיד פנימיות וחיצוניות. בביטוי שנקרא אחדות יש חילוק? ביטוי של אחדות. יש חילוק בין נפשות? סתם, אני שואל, אני באמת לא יודע. יש... כי לכאורה זה סוג של... יש גילוי העצם כאין העצם, כן. אבל הוא לא מציאות עצמית. אתה מבין? הוא נראה כך. שונה, זאת אומרת שיש אחדות, פירוש הדבר, יש פה התקללות והתקשרות של כל הספירות ביחד, או של עם ישראל ביחד, נכון? אז עכשיו, כן, החסד מורכב מכל החסדים, הגבורה מכל הגבורות, התפארת מכל התפארות, נכון?
אז זה ההתכללות והתקשרות בין אחד לשני. אבל לכל אחד מאיתנו יש את הבחינה שלו שלא מתכללת ומתקשרת עם זולתו. חסד דחסד נשאר עצם החסד. גבורה דגבורה, תפארת דתפארת, זה היא עצמה. כמו הפרטי של אותו בן אדם. בדיוק. עכשיו, אם אדם מגיע למצב של ביטול בעצם, אז מתעצם בו הכל, הכל יכול להתעצם בו. אתם מבינים? וזה השוני בין טוב. ואף שבשתיהם במצווה ובכוונתם מלובש רצון אחד ופשוט בתכלית הפשיטות, אתם מבינים? אם תגיד, ניקח אדם רוצה עכשיו להניח תפילין, ואחר כך הוא רוצה לשתות קפה, כן? זה לא בריא. כן? אז מה קרה כאן עכשיו? יש ביטוי רצוני. נכון? ירד ביטוי עכשיו. מהרצון הפשוט, הבלתי מתחלק, מכוח הרצון, התחלק עכשיו לביטוי מסוים. נכון? אז כאן הוא אומר, ואף שבשתיהם במצווה ובכוונתה, גם החיצוניות וגם הפנימיות, מלובש רצון אחד פשוט בתכלית הפשיטות. אתם מבינים? זאת אומרת, טרום התחלקות. כן? זאת אומרת, אתם מבינים, בו בזמן שמאיר, כן? שיש עכשיו רצון, ואחר כך ממנו נמשכו רצונות פרטיים מסוימים, הרצון הכולל, הפשוט, מלובש שם. כן? רק כרגע ביטית, כן? יצאת מהפשיטות הזאת, נמשכת החוצה. כן? או מהאינסוף לתוך העולמות. כמו ספירה של העולם. בלי שום שינוי וריבוי חס ושלום, הוא מיוחד במהותו ועצמותו יתברך בתכלית הייחוד. זה מה שאמרנו בשיעור הקודם בשם הרש"ב, שמציאות העצם, זאת אומרת העליון אינו מושג בהם, והם לא משיגים בו. כן? זה כותבי. אתם מבינים מה קורה? זה כותבי, כמו, זה בלי משלים. זאת אומרת, מתי שהעליון אינו מושג בתחתון, פירוש הדבר, כן? שמצד עצמו אין התחלקות. ושהתחתון לא משיג בו, פירוש הדבר שבתחתון יש התחלקות. אתם מבינים? אז מצד הרצון, אז אין שינוי, הוא נשאר פשוט. כן? מתגלה הרצון ככה. אין חילוק. איך? על המשפט האחרון אפשר לחזור שוב. והרצון זה חלוקה של העליון והתחתון. רגע. אני נסביר את זה עוד פעם, למרות שלא התקדמנו כל כך, אבל תראו. הרצון הוא פשוט. כשאתה אומר רצון ב, זה כבר חוצה לו. כן? הרצון בהעולמות, זה כבר חוצה. זאת אומרת, יש רצון פשוט, ואחר כך יש ביטויים. אז מאיפה יצאו הביטויים? מהרצון. נכון? אז אנחנו עכשיו אומרים בעומק, שאל תחשבו שיש פה איזה ים, בריכה, וכל רגע אני מוציא משם כוס מים, בכל מיני צורות. נכון? נכון? פעם אחת בעובי, פעם אחת באורך, פעם אחת וכו'. אלא הכוונה היא זאת. הרצון הוא פשוט, והוא נשאר פשוט. והעליון אינו נתפס בתחתון. זה כביכול ההגדרה. והתחתון אינו משיג בעליון, למרות שיש בו התחלקות. אתם מבינים? תרתי דסתרי עומדים בו זמנית, שתי כותביים. בגלל שיש בו התחלקות. לא בגלל שיש בו התחלקות. כן. בגלל שיש בו התחלקות, הוא אינו תופס שם, והעליון לא נתפס בו בגלל שהוא פשוט וזה מורכב, אז השאלה איך זה יצא מהרצון. אפשר להגיד שזה הבנה ממשהו, בגלל זה לא נלקח? נר לאחד, נר למאה. או, יפה מאוד. הוא אומר כמו המדליק מאש לאש, שהעליון לא נחסר והתחתון יש בו ריבוי. נר לאחד, נר למאה. אני חשבתי הרב, הדוגמה טובה. כן, זאת אומרת, בשפת הקבלה או החסידות, זה אומר שעכשיו התפשט משהו מהרצון העליון כביטוי, בבחינה שעכשיו העליון לא מושג שם וזה לא משיג בו, דהיינו כמו יש מאין. אבל זה בא מאותו כוח. גם המהות אף פעם לא משתנה, זה לא משנה איך אנשים יגדירו את אותו חפץ, את אותו מהות, היא לא תשתנה. זה שבעיני אחד זה נראה ככה, בעיני אחר זה נראה ככה, או כל אחד מגדיר את זה בצורה שונה. כי זה מצד הביטוי שלו, זה מצד הביטוי שלו, אבל המהות זה לא קשור למהות, נכון, צודק. טוב, נמשיך. וכמו גוף המצווה עצמה שהוא כלי ומלבוש לכוונתה,
ואף שבשתיהם במצווה ובכוונתה מלובש רצון אחד פשוט בתכלית הפשיטות בלי שום שינוי וריבוי חס ושלום. הוא מיוחד במהותו ועצמותו יתברך בתכלית. מיוחד זה בעצם, כן? אחד זה בשורש ומיוחד זה בעצם, מיוחד במהות ועצמות. מהות זה כבר התחלה של גילוי. מציאות עצמית היא מושללת מהתפשטות. זאת אומרת, הוא עלה לנו כאן מתתא לאלה. היות ודיברת ברצון פשוט, כן, שאין לו שום שינוי וריבוי חס ושלום, והיות וזה רצון של המלך, אז זה המלך או לא המלך? אז זה מה שאומר פה, הוא מיוחד הרצון, כן, הוא מיוחד במהותו ובעצמותו יתברך. אתם מבינים? זאת אומרת, יוצא פה עכשיו מציאות שהכל אחד. אתה בודק במעבדה, רק המלך. אתם מבינים מה שקורה? זאת אומרת, אתה עכשיו בודק, אין מקום, הוא ורצונו אחד. כן? אז זה דבקות בעצם. בתכלית הייחוד. בתכלית הייחוד פירוש הדבר שאין פה שני דברים שנדבקו. יש פה אחד, יש פה יחיד. כן? אף על פי כן, ההערה אינה שווה בבחינת צמצום והתפשטות. למרות זאת, כן? אחרי שהבנו שיש פה רק מלך והרצון והוא ורצונו אחד, ויחיד מה שנקרא, והכל נמצא בתכלית הייחוד, אף על פי כן, הערה נמשכת משם, יש בה צמצום והתפשטות, יש בה שינוי. כן? זאת אומרת, מה אמרנו עד עכשיו? שמצד העליון אין התחלקות, ומצד התחתון ועוד איך יש. ולכן, אדם שמקיים את המצוות בלי כוונה, זה כמו גוף בלי נשמה. והאדם שמכוון רק לעשות משהו ולא עושה, אז גם כן, אז גם צריך המשכת אור. טוב, אם כן, מצד ההתפשטות, הצמצום וההתפשטות, אנחנו עכשיו מבינים שיש חלוקה בביטוי רצוני פה למטה. כן? או הערת הרצון. אתם מבינים? פה למטה מצידנו. מצד הכלים. אם כן, היא נחלקת בגדול לשתיים. אנחנו יודעים בכוונות, היא נחלקת לשתיים. יש פנימיות המצוות ויש חיצוניות המצוות. פנימיות המצוות זה כל המצוות התלויות בדיבור ובמחשבה. כמו לימוד תורה, הלל, נכון? אלה שייכים למה? לפנימיות. כן? ומה הכוונה בתיבת מלך העולם? ראינו שם, פנימיות האצילות המלבישה על אק והביע באורך בשווה, על אק באורך בשווה. כן? ומאידך, מצווה שיש בה מעשה, כמו תפילין וציצית, זה חיצוניות דאצילות. תלמוד תורה זה פנימיות דאצילות, ומצווה מעשית, כמו ציצית, תפילין וכו', זה בחיצוניות דאצילות. גם מלביש לאק בשווה, באורך בשווה. זה בסדר? אז אם כן, חילקנו לכאורה את המערכת עכשיו בעולם האצילות לשתיים. יש פנימיות ששם מתגלה על ידי לימוד תורה, הוא ושמותיו אחד וכו' וכו', ויש את החיצוניות שזה במצוות עצמן. מה קורה באכילה? מה קורה עם ברכות? בן אדם שותה מים עכשיו. איפה זה נמצא בתוך המהלך? כבר לקחנו את כל האצילות וחילקנו אותה לפנימיות וחיצוניות. זהו. אז מה קורה עכשיו בברכות הנהנין, למשל? חיצוניות אצילות, לא? החיצוניות הפנייה או לא? זה בבריאה, זה בבריאה, בדיוק. זה בבריאה כבר. אתם מבינים מה קורה? שהבריאה מלבישה על האצילות. אתם מבינים? אז כל ברכות הנהנין זה בבריאה. כן? זה חיצוניות יותר. כן, טוב. ונחלקת גם כן לארבע, אומר פה בהגעה בעץ חיים, כמו שכתב בעץ חיים. הגה, כמו שכתב בעץ חיים, שכוונת המצוות ותלמוד תורה, זאת אומרת כוונת המצוות וכוונת תלמוד תורה, היא במדרגת אור, דהיינו זה פנימיות. וגוף המצוות הן מדרגות בחינת כלים ובחינת כלים, שהם בחינת צמצום, שעל ידי צמצום האור נתהוו הכלים כידוע ליודעכם. לאור וכלים. והכלים הוא אומר פה שהתהוו על ידי צמצום כידוע ליודעכם,
מה זה אומר? כמו תסתכלו בעקודים. בשלב ראשון היה התפשטות האורות מפה דאק עד טבורה דאק. זה היה ריבוי אור, עוד אין כלים. אבל עצם יציאה מפה דאק בטש אור מקיף ואור פנימי, והתחיל התחלה של התגבלות הכלים. הגיע עד טבורה דאק, האור הזך עלה למעלה, ועוביות האור, בגלל שהוא קנה קניין וכו', נשארה למטה. אז הכלי התאבא יותר, אחר כך נשאר שם רשמים של האור שהסתלג, ואחר כך אור חוזר וכו', בתשעה, 6 סיבות לעשיית הכלים. אז מה ראינו פה? יציאה מפה דאק משורשם, והתרחק, נכון? זה נקרא התפשטות האור, זה צמצומו. כן? שקו אינסוף נכנס למשל, אז הוא מתגלה, הוא יצא מהעלמו לגילוי, זה צמצום באור. אחר כך הוא חזר, נשאר רשימו וכו'. זאת אומרת, זה צמצום אחר צמצום עד שיתהוו הכלים. אז אם כן, יש הבדל בין חיצוניות לפנימיות. שפה בכלים זה על ידי צמצום, והאור זה על ידי גילוי האור. ונחלקת גם כן ל4 מדרגות, דהיינו דומם צומח חי מדבר, כפי שאמרנו גם קודם בשם הוויה זה י' כ' ו' כ', כן? דומם זה ה', צומח זה ו', חי זה ה' ראשונה ומדבר זה י'. גם נחלקת ל4 מדרגות, כי גוף המצווה עצמן ממש הן 2 מדרגות שהן מצוות מעשיות ממש ומצוות התלויות בדיבור ובמחשבה. כן? מצוות מעשיות ממש כמו טלית ותפילין. מצוות התלויות בדיבור ובמחשבה זה לימוד תורה. אז כאן לקחנו עכשיו מדרגת גוף המצווה, כי הקרימת שפתיים הוויה מעשה, אתה מדבר את דיבור התורה, זה הגוף של הכוונה שבלימוד התורה. אז הגוף נחלק ל2, כן? או מצוות מעשיות ממש, או מצוות התלויות בדיבור ובמחשבה, כמו לימוד תורה, כמו תלמוד תורה וקריאת שמע ותפילה או ברכת המזון ושאר ברכות. פה ברשימות שם פנימיות גם דאצילות ופנימיות דברייה. כרגע חילקנו את זה, גם את החיצוניות וגם את הפנימיות, כן? גם את החיצוניות וגם את הפנימיות לחיצוניות ופנימיות. אז פה החיצוניות וחיצוניות וחיצוניות ופנימיות. אז כאן הוא לקח עכשיו את פנימיות האצילות וחיצוניות האצילות, ואמר בשניהם יש גוף ויש נשמה. וכוונת המצוות לדבקה בו יתברך, שהיא כנשמה לגוף, נחלקת גם כן ל2 מדרגות, כמו 2 מדרגות הנשמה, שהן בגוף החומרי, שהן חי ומדבר. כן? זאת אומרת, גם הכוונה עצמה, עכשיו הוא חילק את זה ל2, שהמצווה עצמו, דהיינו הכוונה לדבקה בו יתברך, היא כמו נשמה לגוף, לגופים. והנשמה לגופים גם נחלקת ל2 מדרגות. איפה מצינו חלוקה בנשמה המלובשת בגוף ל2 חלוקות? הנשמה המלובשת בגוף האדם, לעומת הנשמה המלובשת בבעל חי. אתם מבינים? הנפש המלובשת בבעל חי. כן? יש שינוי. כן? אז נחזור על זה, שורות הרחבות, זה נקרא סוף הצרות. וכוונת המצוות לדבקה בו יתברך, שהיא כנשמה לגוף, נחלקת גם כן ל2 מדרגות. כמו 2 מדרגות הנשמה, שהם בגוף החומרי, שהם חי ומדבר. כי מי שדעתו יפה לדעת את השם, ולהתבונן בגדלותו יתברך, כן? לדעת זה להתקשר אליו, לדבקה בו, דעת, כן? ולהתבונן זה מצד הבינה. בגדלותו יתברך, על ידי כן מה בדרך ממילא ייוולד, יראה אלה, יראה במוחו. ולהוליד מבינתו יראה אלה במוחו, ואהבת השם בחלל הימני שבליבו, זה כבר למדנו בשיעורים הקודמים, להיות נפשו צמאה להשם לדבקה בו, על ידי קיום התורה והמצוות. זאת אומרת, יוצא פה ככה, אתה מעלה מן, אתה קודם כל זה מיטת הלילה, אתה צריך, הנשמה שלך, אתה מתחיל להתבונן בגדלותו יתברך. הפוך מהשאלה. כן, בבקשה. זה פה ממש מי שדעתו יפה לדעת את השם, הוא להתבונן. הרב הסביר לדעת את השם לדבקה בו, ולהתבונן זה כבר מבחינת ההתבוננות של האדם. אז הוא דיבר פה מאלה לתתה, לא מתתה לאלה. כן. אז נחזור על זה. מי שדעתו יפה לדעת את השם, זה דעת. נכון?
יש לו דעת. ולהתבונן, כבר עלינו לבינה. זאת אומרת, הפועל יוצא, אני עכשיו לוקח את הדעת, מתעורר מה שנקרא כמו העלאת מן. עדיין לא ירד אור גדול שמעלה אחר כך צמא לך נפשי. בהתחלה רק דעת. אחר כך מתבונן בגדלותו, היוולד מפה עכשיו יתרא דגבורו דדעת, שזה נראה יראה אלה, כן? כן? ולהוליד מבינתו יראה אלה במוחו, ואהבת השם בחלל הימני שבליבו, עכשיו יש פה כבר התפעלות הנובעת מתוך הבינה, להיות נפשו צמאה להשם לדבקה בו, דהיינו זה כבר גבורות שבליבו. אהבה ויראה שבלב עכשיו. צמא זה מצד, צמא לך נפשי זה מצד הגבורות. מעלה מן עכשיו, מתתא לאלה. אם כן, שימו לב מה יוצא. אמרנו שיש שני מדרגות בפנימיות, כן, בכוונת המצוות. אחד זה חי, דהיינו בעלי חיים, פירוש הדבר, תכף נראה בעבודה, זה האהבה ויראה הטבעיים שבאדם, שזה נקרא חיצוניות באותו מקום, והבחינה יותר גבוהה זה בחינת המדבר, שכאן זה עניין של, הוא פנימיות יותר. זאת אומרת, האהבה ויראה נובעים מהתבוננות בגדלותו יתברך. לכן זה נקרא פנימיות. וזה משהו, עכשיו בואו נמשיך ונראה. על ידי קיום התורה והמצוות שהם המשכת והארת אור אינסוף ברוך הוא על נפשו לדבקה בו, בכוונה זו הוא לומד ומקיים המצוות. וכן בכוונה זו מתפלל ומברך. זאת אומרת, מה המניע ביהודי שיש בו נשמה? כוונת המצוות לדבקה בו. כן? בסדר? אז הפועל, לפני שאתה מקיים את המצווה, אנחנו נוהגים לומר, כן, הספרדים אומרים, לשם ייחוד קודשא בריך הוא שכינתה. אתה מגלה דעתך, שעכשיו אתה מכוון במצווה לדבקה בו. כן? שזה רצונו וכו'. וכן בכוונה זו מתפלל ומברך, הרי כוונה זו על דרך משל כמו נשמת המדבר, שהוא, דהיינו המדבר, בעל שכל ובחירה ובדעת ידבר. זאת אומרת, הכוונה הופכת להיות פה עכשיו מה? נשמה תוך גוף העשייה בפועל של תפילה, ברכות וכו'. הם צריכים את הכוונה. עכשיו יש לי גוף ויש לנו נשמה בתוך הגוף. נכון? זה הכוונה. זאת אומרת שזה נובע מהמוחין. עכשיו, מה קורה עם אדם שראינו הרי בתניא, שלא כל אחד יש לו את היכולת להתבונן בגדלותו יתברך. מה קורה עם אדם לא מתבונן בגדלותו יתברך? הרי יש לו אהבה ויראה מסותרים בליבו. ירושה לנו מאבותינו. האם יש הבדל? יש הבדל. תראה, עכשיו בואו נקרא. ומי שדעתו קצרה לדע, ולהתבונן בגדלות אינסוף ברוך הוא, להוליד האהבה מבינתו בהתגלות ליבו, וכן היראה, זאת אומרת מי שדעתו קצרה ואינו יכול להוליד יראה גם, דהיינו במוחו, כן, עמוד 102, ופחד השם בליבו, רק שזוכר ומעורר את האהבה הטבעית המסותרת בליבו, ומוציאה מאלם והסתר הלב אל גילוי במוח. זאת אומרת, הוא רגש עכשיו. אין לו את היכולת להתבונן בגדלותו יתברך, אז מה מרכז העניין אצלו? זה הלב. ומהלב הוא זורק אותותיו למוח, ואז השכל שלו זה שכל של מידות. זה מוחין דקטנות נקרא. אתם מבינים מה קורה? זאת אומרת, הרי בהרש"ב, זה חלק א', כן? דף פ' אומר, ועולם העשייה בחינת נפש והוא עניין המעשי בפועל ממש, ויש בזה גם כן מוחין, אבל הם בקטנות לגמרי. דהיינו רק מה ששייך לעשייה לבד. אז המעשה, מה שאמרנו קודם, יש בו מוחין בעשייה. אתה חושב איך לעשות, אבל זה מוחין דקטנות. אותו דבר כאן, שעכשיו אתה, כן? האדם מעורר רק את האהבה שבליבו, זאת אומרת בלי מוחין, אז מי זה המוחין שלו? זה גר דווק. זה ג' ראשונות, כחב, כתר חוכמה ובינה של מי? או חב"ד, חוכמה בינה ודעת של מי? של הרגש. זה רגש, נכון? עכשיו מה רע ברגש? אתה נדבק בו חזק מאוד. אלא זה היות ויש פה הרגש עצמי,
זה נקרא חיצוניות בערך הרגש הנובע מתוך המוחין והתבוננות. לכן צריך מוח שליט על הלב, לצאת ממדרגת בעל חי. אתם מבינים מה קורה? לכן צריך התבוננות בגדלותו יתברך יום יום. כן? יום יום להתבודד ולהידבק ולהתבונן מה רבו מעשיך ומה גדלו מעשיך השם. איך הוא ממלא כל העלמין, סובב כל העלמין, כולה כמקהלה חשיב, כל דרכי ההתבוננות. הוא מוציא מהלם והסתר אל הלב, והסתר הלב אל הגילוי במוח, אף על פי כן, זאת אומרת מיטת הלילה, מעורר את הלב ומשם זורק פערות אורו אל המוח, אף על פי כן שיהיה רצונו שבמוחו ותעלומת ליבו מסכים ומתרצה בריצוי גמור באמת לאמיתו, למסור נפשו בפועל ממש על ייחוד השם כדי לדבקה בו נפשו האלוקית ולבושיה ולכלולן בייחוד ואחדות שהוא רצון העליון המלובש בתלמוד תורה ובקיום המצוות כנ"ל. זאת אומרת על ידי הרגש אדם יכול להגיע מתת לעילא עד הרצון העליון ואפילו למסור את נפשו על זה. כן? זה המעלה של הרגש על השכל. וגם היראה כלולה בה לקבל מלכותו שלא למרוד בו חס ושלום. אז הוא מתרצה. מה זה הוא מתרצה? מה זה הוא מסכים? יש לו הרגש עצמי. יש לו הרגש עצמי והוא מסכים עכשיו לזה. נכון? כבר ראינו איך שהם בהתחלה, כן? נכנעים, מסכימים, אחר כך מתרצים. וגם היראה כלולה בה לקבל מלכותו שלא למרוד בו חס ושלום. כוונה זו הוא סור מרע ועושה טוב. ולומד ומתפלל ומברך בפירוש המילות לבדו, ולא דחילו ורחימו בהתגלות ליבו ומוחו. הרי כוונה זו על דרך משל כמו נשמת החי. הוא משווה את זה עכשיו למדרגת בריאה. כמו הנשמה מלובשת בבעל חי. מה מניע את הבעל חי? הרצונות הפנימיים שלו, הוא מסור בתוך ליבו. ופה נקודת הסיכון. זאת אומרת, רק רגש לבד זה לא פשוט. רק גוף לבד זה לא פשוט. אתם מבינים מה קורה? כל דבר צריך להיות גם עם נשמה מלובשת שם, כי יש פה נקודת סיכון מאוד גדולה. אנחנו צריכים להגיע למציאות שהכל אצלנו, כל הי' ק' ו' ק' משוכללות, כל 10 ספירות משוכללים. זאת אומרת, גם העבודה בפועל ממש תהיה בתכלית הדיוק. כן? בתכלית הדיוק, כפי רצונו, כפי השולחן ערוך. נכון? וגם התפעלות הלב ברגש עצום. אבל לא לשכוח כמובן, לפתח את הכוונה, הכוונה שהיא בבינה, ואחרי כן את הביטול, ואחרי כן ראותא דליבא לדבקה בו יתברך, ואז להוריד מציאות שהחב"ד שליט על, שהמוח שליט על הלב. מצד הרגש הוא יכול להגיע למצב של מסירות נפש. אפשר להגיע עד מסירות נפש, אבל באיזה מדרגה הוא? כמו בעל חי. אתה מבין? זאת אומרת, כאן אנחנו צריכים להבין שהרגש הוא עצום. רגע, גל, אנחנו לא שוללים את הרגש. אנחנו רק אומרים, תכניס גם שכל. זהו. אתה מבין? בטח, את כל הי' ק' ו' ק' כבר אמרנו, מעשה מתקן אות ה'. אמרנו כבר. זאת אומרת, צריך את הכל. עכשיו, אם צריך את הכל, אז צריך לדעת. נעשה היכרות. מה הבעיה לעשות היכרות? אם בן אדם עושה את המעשה בלי שום כוונה, אז ידע שהוא במדרגת גוף. הוא מדרגת גוף. כן? אז הוא בבחינת דומם שבתוכו. אתם מבינים? מהו עכשיו הבחינה העיקרית פה? על איפה זרקת את האור המרכזית, הזרקור? איפה הערת? מדרגת גוף. אתם מבינים? כמו שבן אדם אוכל בשביל לחיות. זה מדרגת גוף, זה עשייה. כן? אולי זה יותר משוכלל, אבל זה רק עשייה. ואם בן אדם גם מתפעל, אז מה זה התפעלות? כמו שבעשייה יש שכל. יש שכל בעשייה. עובדה שאתה עושה בדיוק מה שצריך לעשות, אבל זה שכל מעשי. כן? עכשיו, שאתה מתפעל, אז כל ההתפעלות מצד ההרגש. אז גם השכל שלך זה מצד ההרגש. אתה מבין? איפה מצינו את זה? רק שכל מעשי, בדומם וצומח מה שאמרנו. איפה מצינו שכל, כן? שהוא רגשי, רק התפעלות הלב אצל חיות ובהמות.
נכון? אז זה מה שנקרא כל בעל חי. זאת אומרת, הוא עדיין לא יתרומם למדרגת אדם. בשביל להיות מדרגת אדם, אתה צריך לשכלל פה את הכוונה, ואת הביטול, ואת הרצון, לדבקה בו יתברך, את הכתר חוכמה ובינה. ולכן, הוא אומר פה, בהתגלות ליבו ומוחו, הרי כוונה זו על דרך משל, כמו נשמת החי, שאינה בעל שכל ובחירה. כל מידותיו, שהם יראתו מדברים המזיקים אותו, ואהבתו לדברים הנאהבים אצלו, הן רק טבעיים אצלו, ולא מבינתו ודעתו. וכך הן על דרך משל היראה והאהבה הטבעית המסותרת בלב כל ישראל, כי הן ירושה לנו מאבותינו, כמו טבע בנפשתנו כנ"ל. זאת אומרת ככה, היות ובעל התניא, כן, אנחנו רואים שהוא לא מתעסק עם הרע, אז אנחנו צריכים להבין שיש גוף ונשמה. אם אדם פועל בתוך מערכת בלי כוונה, ברוב הבחינות יצא בדיעבד. כן? אלא מה? שזה כמו גוף בלא נשמה. כן? וחילקנו את זה בגדול לדומם, צומח, חי ומדבר. דומם וצומח זה גופים, חי ומדבר זה נפש. עכשיו, חי ומדבר זה שייך לאדם? כן. בוא ניקח מצוות, אם הוא מכניס את שכלו, מתבונן בגדלותו, מוליד אצלו אהבה ויראה, ונדבק בו יתברך דרך השכל, פה בתוך זה, מתעורר הלב בחמימות ותשוקה, בסוד צמא לך נפשי, ונדבקת בו עד הסוף. כן? זה נקרא יחיד. זאת אומרת, הוא נדבק ברצון העליון, והוא ורצונו אחד, על ידי כן כל המערכת עכשיו מאוזנת. זה מבחינת נשמה המלובשת במעשה. מאידך, מעשה בלבד עם הרגש, אתה יכול להגיע לאותו עוצמה של מסירות נפש לגמרי. אבל מה הבעיה כאן? שאתה במדרגת רגש בלבד. אתה מבריאה ולמטה עכשיו. כן? ופה, אז זה גם טוב, זה משוכלל, זה ירושה לנו מאבותינו. אבל זה לא, לכאורה, אנחנו רואים שזה כמו, בגדול, זה כמו גוף ונשמה. אז אם עכשיו נחלק, ופה נסיים, אם נחלק את הבחינה, אמרנו בגדול, יש לך בצמצום ובהתפשטות 4 מדרגות. יש פנימיות וחיצוניות. במדרגות הגופים, יש פה 2 בחינות, מצוות מעשיות ומצוות התלויות בדיבור. ובכוונת המצוות, שזה הנשמה בתוך הגוף, כן? אז זה גם נחלק ל2. זה אחד שהוא מתבונן, יש לו את כוח ההתבוננות בגדלותו וכו', ועל ידי ההתבוננות הזאת הוא מוליד אהבה עצומה בליבו, ואחר כך יראה, דהיינו צמא לך נפשי, תשוקה אינסופית להשם. אז זה המתבונן, זה נקרא פנימיות הכוונה, לדבקה בו. ויש מאידך חיצוניות של אותו בחינה, שזה מה שקראנו הלב. הוא לא יכול להתבונן. זאת אומרת, הורדת את החב"ד, נשארת רק עם גוף. אתם מבינים? הגוף, הרגש של הכוונה, מול שכל הכוונה. שכל הכוונה היא בלאו הכי תעורר את הרגש, אז השכל זה פנימיות, והרגש של הכוונה זה חיצוניות. אתם מבינים? וכן יש מדרגות בגופים. יש מצוות מעשיות, מצוות מעשיות זה כמו ו"ק, זה גוף, כן? ויש מצוות התלויות בדיבור שזה כמו החב"ד. אז בזה חילקנו את 4 מדרגות. זה בסדר? נחזור על זה. בעשיית המצווה בפועל כגוף יש בה 2 מדרגות, חיצוניות ופנימיות. החיצוניות שלה זה המעשה עצמו. והפנימיות, פנימיות של הגוף, פנימיות הגופים, זה מצוות התלויות בדיבור. כי הדיבור הוא המעשה שם. הבנו? זה הפנימיות. אז מה שקראנו זה חיצוניות לחיצוניות וחיצוניות לפנימיות. עכשיו יש פנימיות לחיצוניות ויש פנימיות לפנימיות. זאת אומרת שהכוונה לדבקה בו גם היא נחלקת ל2. הפנימיות לפנימיות זה המוחין, זה התבוננות, וזה מלובש אם כן, תוך מצוות כביכול התלויות בדיבור, האמת שזה בכולם, אבל כן, זה פנימיות לפנימיות, ואיש שהוא איש
שמסתמך רק על אהבה מסותרת ויראה מסותרת בליבו, אז זה נקרא חיצוניות הכוונה. זה בסדר? זה מיוד החיצוניות. כן. אז יוצא שתי מדרגות בכוונה, בגופים, ושתי מדרגות בנשמה. כן, נחזור על זה, ככה נדע פעם. לגר וזת. וגר דוואק וגר דוואק. בדיוק. גר ווואק דוואק וגר ווואק דגר. זאת אומרת, יש שתי מדרגות בגופים ויש שתי מדרגות בנשמה. שתי מדרגות שבגופים זה מצוות מעשיות ומצוות התלויות בדיבור. שתי מדרגות בנשמה זה המתבונן בגדלותו יתברך, ומצד שני רק הרגש. כן? זה החיצוניות. טוב, ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.